יש לנו בפרשת השבוע, בפרשת תולדות, דבר נורא מעניין, מסר מאוד מאוד חינוכי. כדאי לשמוע. יצחק ורבקה התחתנו כשיצחק היה בגיל 40. 20 שנה אין להם ילדים. הם בוכים ומתפללים לקדוש ברוך הוא שייתן להם ילדים. היא הייתה עקרה, יצחק היה עקר, ועד שקורה הנס והיא נהיית מעוברת, תאומים, והנה תאומים בבטנה, ונולדים תאומים. התאומים האלה כשהם נולדים, מה קורה שם? יש שם שתי סוגי ילדים. ילד אחד, ג'ינג'י, אדמוני, שמן, מסוער, עשוי. כולם קוראים לו עשיו. השני, עדין, שקט, ילד טוב, קוראים לו יעקב. היא כבר ידעה, אמנם אמרו לה שם בבית מדרש של שם ועבר, שהולך לצאת לשתי עמים, עם ישראל ואדום, רומי, עשיו. אבל כשהילדים נולדים לא חושבים על עמים, לא חושבים על העתיד, את הרוח הקודש שמים בצד ומתחילים לגדל את הילדים. שולחים את הילדים, הם קצת גדלים, מגיעים לגיל 3, 4, 5, שולחים אותם לתלמוד תורה. ואז מתחיל החיים האמיתיים. מגיעים לתלמוד תורה, יעקב ילד טוב, יושב בכיתה, מקשיב, לומד טוב, מתמיד, יודע, מצליח במבחנים. ועשיו, בעיית קשב וריכוז, אנחנו גם מכירים את זה פה, זה בסדר. מגיע הסיפור של עשיו, ונכנסים לכיתה, מתחיל לקפוץ על השולחנות. המלמדים לא מסתדרים איתו, המורים לא מסתדרים איתו, ואז מה עושים? שולחים אותו החוצה. מבקשים ממנו בצורה יפה, אנחנו מכבדים אותך, אבל עדיף שתהיה בחוץ, שם תוכל יותר לקפוץ. אי אפשר להחזיק אותך בשיעור. והוא בחוץ, מה הוא עושה עשיו? מתחיל לצאת לשדות ולתפוס חתולים, לתפוס תרנגולים ולעשות שמח, בלגן. מגיע הצהריים, עשיו ויעקב חוזרים הביתה. אמא רבקה שואלת אותם, נו, איך היה בחדר היום? ויעקב אומר, אמא, למדנו, עוד לפני שיעקב מצליח לסיים את המשפט, עשיו קופץ, אמא, שלא תשאלי מה עשינו, כל הילדים קפצו ותפסו תרנגולים והרגו חתולים. היא שואלת אותו, מה, כל הילדים? מה, גם יעקב? לא, אתם יודעים, אלה ההיפראקטיביים באים הביתה, כל הילדים עשו בלגן, הוא כל הילדים, הוא כל הכיתה והוא הכל. בקיצור, נהיה בלגן, רבקה נהיה לה שחור בעיניים, מה עושים עם הילד הזה? וככה הסיפור הזה חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, והיא נשברת. היא אומרת, טוב, מתנחמת בילד הטוב, יש לה ילד יעקב, רגוע, שקט, עושה לה נחת, בא הביתה, מספר לה מה לומדים, מספר לה דברים יפים, ממשיך, פותח ספר בבית ולומד, ויש לה נחת מיעקב, אבל עם עשיו היא לא מסתדרת. ואז נכנס לתמונה אבא יצחק. יצחק אבינו היה מידת הגבורה, והתפקיד שלו היה לעשות ההפך מהמידה שלו. אם מידת הגבורה זה הכוונה היא שהוא לא מסוגל לסבול בעצם אנשים רעים, הוא הבין שהקדוש ברוך הוא נתן לו ניסיון מיוחד. קיבלת ילד מיוחד, תתמודד. וככה הוא עושה את זה בצורה מאוד יפה. קורא לעשיו ואומר לו, בוא עשיו, בוא נשמע. מה עשית היום בחדר? מה עשית בתלמוד תורה? אומר לו עשיו, אבא, תפסתי תרנגולים וזה. מה, אתה כזה ילד מוכשר? כזה ילד טוב? קבל אותו באהבה, אומר לו, בוא תשמע יצחק. בוא תשמע עשיו. אני רוצה לתת לך משימה. אני רואה שאתה יש לך מעלות גדולות, הרבה מרץ. אתה מהיום דואג להביא הביתה את האוכל. אתה תדאג להביא היום את הבעלי חיים, מהיום מה שצריך לאכול, אמא תיתן לך את התפריט, ואתה מביא הביתה מה שצריך. יום אחד אתה תופס תרנגולים, מביא הביתה, יום אחד כבשים, מה שצריך בבית, אתה דואג להביא. אתה תיגש כל יום אחרי התלמוד תורה, יצחק יודע שזה לא יהיה אחרי, אבל לא משנה, אתה תיגש אחרי התלמוד תורה, צא ליער, תביא מה שצריך. בקיצור, עשיו שומע בכל אבא שלו, וככה אבא שלו נותן לו משימות של כיבוד אב. עשיו מכבד את אביו במסירות נפש. היה לו, מה שאבא שלו אמר לו, לא עניין, לא פחד מכלום, קיבל את אביו במסירות נפש. חז"ל הרי אומרים,
מי היה מכבד את אביו? רבי טרפון, את אמו. רבי טרפון הרי כתוב שאמו פעם אחת יצאה מהבית ונקרא לה סנדלה. הלכה ברשות הרבים, רבי טרפון רואה את זה, הוא נשכב על הרצפה, שם את היד שלו מתחת הרגל וכל הדרך היא הולכת. תחשבו, תדמיינו לעצמכם את הדמות הזאת, רב חיים קניבסקי או הרב עובדיה שוכבים באמצע הכביש ברחוב ושמים את היד מתחת הרגל היחפה של האמא ועוזרים לה לעבור את הכביש, היא דורכת על היד שלו וככה מגיע עד הבית. הוא מגיע לבית מדרש ואומר להם לחכמים, תשמעו, אין לכם מושג איך אני עושה כיבוד הורים. אומרים לו, לא הגעת לחצי כיבוד הורים שכיבד עשיו את אביו. במסירות נפש הוא קיים מצוות. הוא בא ושואל את אבא שלו איך להכין את האוכל, איך לאסר, איך לעשות את המצוות. גם את המלח צריך לאסר, אומר לו יצחק, זה בסדר, עשיו, את המלח תעזוב, מלח לא מאסרים, וככה כל דבר הוא מסביר לו ואומר לו, ועשיו מוסר את נפשו בשביל יצחק. מקיים מצוות בצורה מדהימה, אבל מה שהוא מסוגל. יצחק מקיים את הנאמר חנוך לנער על פי דרכו. מה שהוא מסוגל, לא מסוגל לשבת וללמוד, שלא ילמד, שיעשה מצוות אחרות. וככה יצחק אוהב את עשיו ומקבל אותו באהבה, נותן לו משימות, ועשיו עומד במשימות. רבקה לא יכולה לסבול את זה, היא אוהבת את יעקב, היא אוהבת את העדינות, את השלווה, את השקט, את הילד הטוב שעושה מה שאומרים לו, לא רק מה שהוא כן מסוגל ולא מסוגל, וככה החיים מתמשכים. יצחק מזדקן, הולך למות, ורוצה להעביר את הברכות לילדים. יצחק קיבל את הכוח של הברכות מאברהם, יצחק יש לו כוח לברך. לפני מותו הוא מחליט שהוא רוצה להעביר את הברכות לילדים. מי זה הילדים? יצחק אוהב את עשיו. הוא הולך להעביר לו את כל העוצמה של כל הברכות הטובות, הוא מעביר אותם לעשיו. אבל בשביל לברך, קורא לעשיו, והוא אומר לו, בוא, עשיו, אני רוצה, תשמע, לתת לך, לברך אותך, ברכות שילוו אותך כל החיים ולאורך כל הדורות. אבל ברכות בלי פידיין, אתם יודעים, אדמו"רים צריכים שיתנו להם משהו, שישלמו משהו בשביל לקבל ברכות. אני סבי, זיכרונו לברכה, פעם אחת באתי, אמרתי לו, סבא, קח 20 שקל, אני רוצה שתברך אותי. אז הוא אומר לי, למה אתה נותן לי 20 שקל? אמרתי לו, כתוב בפרשת תולדות, אומר הרמב"ן, שאם רוצים שהברכה תחול, צריך לתת משהו, כמו שיצחק אמר לעשיו, אתה רוצה שאני אברך אותך, אז תביא לי משהו לאכול. ואומר שם גם הרמב"ן, דרך אגב, שתדעו, שאין כמו ברכות של אבא. כשאבא מברך זה העוצמה הכי חזקה, כי האבא אוהב את הבן יותר מכל אהבה אחרת, רחמנו כרחם אב על בנים. כשאבא מברך, הברכה היא הכי עוצמתית וחזקה ומתקבלת. יצחק רוצה לברך את עשיו, הוא אומר לו, אני הולך לברך אותך, אבל תביא לי, תכין לי ארוחה טובה. ואז הברכות יחולו. אני אומר את זה לסבא. סבא, קח 20 שקל, תברך אותי. צריך, בשביל ברכה צריך לשלם. למה? כדי שתברך אותי בלב שלם. אומר לי סבא שלי, אומר לי, לא. אתה צריך לשלם לא כדי שהברכה תהיה בלב שלם, כדי שתרצה את הברכה בלב שלם. כדי שאתה באמת תרצה את הברכה. אנשים באים לפעמים, אומרים לבן אדם, תן לי ברכה, לא באמת מתכוונים. אם תשלם, אתה באמת תרצה את הברכה. בקיצור, יצחק אומר לעשיו, תביא אוכל, תעשה היום ארוחה מיוחדת, ואני מברך אותך. יש מדרש שזה בכלל היה ליל הסדר, שזה היה זמן שהיה צריך לאכול קורבן פסח וקורבן חגיגה. בקיצור, עשיו יוצא לשדה. עשיו יוצא לשדה, אתם יודעים שלעשיו, קצת תקופה קודם, עשיו עם כל המופרעות שלו, הוא השתלט על כל היער, פגש יום אחד את נמרוד, שהוא היה המלך של העולם, מלך של הגויים, והוא הרג את נמרוד, לקח לו את הבגדים, בגדי החמודות, זה היה בגד של נמרוד. הוא יוצא להביא לאבא שלו, להכין לו ארוחה כמו שצריך. רבקה נמצאת במטבח, והיא שומעת את כל הדו-שיח והיא נלחצת. היא אומרת, מה? יצחק הולך להעביר את כל העוצמה של הברכות לכל הדורות לעשיו? ואני יודעת הרי כמה יעקב הוא הצדיק וכמה הוא מגיע לו הברכות, היא לא מוכנה בשום אופן. היא קוראת ליעקב, והיא אומרת לו, תקשיב, כך וכך הסיפור, אני רוצה להכין לך, אני רוצה שאתה תקבל את הברכות מהאבא. אתה תביא את האוכל לאבא, אומר יצחק לרבקה, איך אני אכין לו אוכל? מאיפה יש לי כבשים? היא אומרת לו, אל תדאג, אני אכין הכל. הוא אומר לה, יעקב אומר לרבקה, בסדר, אני אביא לו אוכל, אבל אתם יודעים,
אבא הוא אדם חם, הוא לא איזה אשכנזי קר. הוא יבוא וייתן לי חיבוק, והוא יראה שאני לא עשיו, העשיו מלא שערות. אומרת לו רבקה, גם לזה יש פתרון. בקיצור, היא לוקחת 2 גדיי עזים, לוקחים, שוחטים, מכינה ארוחה מדהימה, ואת הצמר של העזים שמה ליעקב על הידיים, מלבישה ליעקב את הבגד של נמרוד, ויעקב עם כל העוצמה, תופס עוצמה, ויוצא לכיוון יצחק עם המגשים, עם האוכל הטעים שרבקה הכינה. יוצא לכיוון יצחק ומגיע. דופק בדלת, אבא, הבאתי לך אוכל כמו שביקשת. אומר לו יצחק, כן, תיכנס. נכנס ליצחק, ויצחק היה עיוור, לא ראה. אומר לו יעקב, אבא, הבאתי לך אוכל. אומר לו יצחק, מה נהיית פתאום ילד טוב עשיו? מה קרה? אתה מדבר ככה בעדינות? אומר לו, אבא, בוא תאכל כמו, תברך אותי, אומר לו יעקב. אומר לו יצחק, משהו פה לא נשמע לי טוב. אתה לא נשמע לי עשיו, משהו קרה פה, בוא ניתן לך חיבוק. תופס אותו ונותן לו חיבוק, ורואה מלא שערות על הידיים. מריח את הריח של הבגד של בגדי החמודות של נמרוד. כל יעקב הידיים ידי עשיו, לא יודע מה קרה, ויעקב לא נותן לו הרבה זמן לחשוב, אבא תברך אותי כבר. ויצחק לוקח ומברך אותו, וייתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. נותן לו את כל הברכות, יעבדוך עמים וישתחוו לך, אשכנזים. בקיצור, נותן לו את כל הברכות שבעולם, ויעקב זז הצידה, פוסע 3 פסיעות אחורה בכבוד, ופתאום שומעים צעקות מרחוק. כבר 0.5 קילומטר כבר שומעים שעשיו מגיע. אבא, הבאתי לך אוכל, בוא תראה מה יש פה, איזה דברים טובים. ויעקב שומע את זה נבהל, מתחבא בצד, ויצחק לא מבין מה קורה פה, מתחיל להתבלבל, וככה עשיו פורץ פנימה לתוך החדר, יעקב בורח החוצה, מתחמק החוצה. אבא, הבאתי לך אוכל. אומר לו יצחק, כבר היית פה. הבאת לי כבר לאכול. אבא, תגיד לי, מה, אתה בסדר? נכון, אתה זקן, אבל מה קרה? כבר נבהל, אבא שלו שני לי משהו. אני הייתי פה, לא הייתי פה. אומר לו יצחק, היית, הנה, יש פה אוכל על השולחן, יש פה שאריות. או שאולי עוד לא הספיק לאכול, אז האוכל על השולחן. היית פה. אומר עשיו, מה אני הייתי? אני לא הייתי, מי היה פה? אומר לו יצחק, אתה היית פה. היה לי פה אוכל, הביאו, אמרו לי אני עשיו. אומר עשיו, זה יעקב הממזר הזה, פעמיים הוא גנב אותי. פעם אחת הוא גנב לי את הברכה, את הבכורה, ועכשיו הוא גנב לי את הברכות. יעקב הגנב הזה, בן אדם ערמומי, אסור לסמוך עליו. שומע את כל זה יצחק, ואומר, מה אתה אומר? מה, יעקב פעמיים גנב אותך? פעמיים הוא גנב אותך? גם גנב לך בכורה, עכשיו אתה מגלה לי. וגם את הברכות, ראית איזה יופי איך הוא הוציא, ולא סתם באיזה ערמומיות. גם ברוך יהיה. שיהיה מבורך. תגידו, מה קורה פה? מה זה גם ברוך יהיה? אתה שומע שיעקב הוא גנב, אז אתה אומר גם ברוך יהיה? למה גם ברוך יהיה? הבן אדם גנב, ערמומי, לא כזה צדיק כמו שחושבים כולם. אז למה מגיע לו הברכות? למה אתה אומר גם ברוך יהיה? אתם יודעים מה התשובה? למה יצחק אהב את עשיו? כשיש בחור שקל לו ללמוד, שהוא נולד ילד טוב, אתם יודעים איך אומרים היום, ילד טוב ירושלים, יושב, שם אותו בכיסא, מהבוקר עד הערב יישב וילמד. ככה צריך להיות, ככה זה טוב. אבל שכר גדול מגיע לו על זה? זה הטבע שלו. הוא לא צריך לשבור את הטבע בשביל לעסוק בתורה, בשביל להתאמץ לעשות מצוות. מצד שני, כשיהיה בחור, אבל מה, תלמיד חכם גדול הוא יגדל. מצד שני, כשיש בחור שקשה לו ללמוד, קשה לו לשבת בבית מדרש, והוא מתגבר על עצמו, יושב 5 דקות, 10 דקות ולומד. גמרנו, מגיע 12 דקות, הוא כבר לא יכול, הוא קופץ. ה-12 דקות האלה של אותו בחור שווה עולם ומלואו. לפעמים זה אולי אפילו יקר יותר מהימים השלמים שלומד אותו בחור מתמיד. כי זה טבעו וזה נגד טבעו. אומר יצחק, יש לי פה 2 בנים. בן אחד שהוא ילד טוב ירושלים, איש תם, תמים, צדיק. שמת אותו בבית מדרש, הוא יישב. עד שלא תגיד לו לקום, הוא יישב. יושב ולומד כל היום. לא מגיע לו בשביל זה שכר גדול.
מצד שני יש לי ילד שקוראים לו עשיו, היפראקטיבי, אי אפשר, לא מסוגל לשבת, רץ, קופץ כל היום, יש לו טבעים קשים, ועם כל זה הוא מתאמץ, ומכבד את אביו, עושה מצוות, במסירות נפש, רץ, מה שאומרים לו לעשות הוא עושה. כיבוד אב של עשיו כבר הזכרנו שאמרו לתנאים שמה, אף אחד לא הגיע לחצי כיבוד אב של עשיו. מגיע לו הברכות, הוא מתאמץ, הוא עושה, מגיע לברך אותו. פתאום שומע יצחק שיעקב לא כזה תמים כמו שהוא נראה, הוא לא כזה בטלן, הוא לא כזה תמלא. פתאום הוא רואה שיעקב יודע לגנוב, יודע לקמבן, יודע להיות ערמומי. יעקב, הוא כבר שומע פתאום שיעקב גנב לעשיו כבר את הבכורה, כבר רוצים ממנו. ועכשיו תסתכלו מה שהוא עשה בשביל להוציא את הברכות. שיתף פעולה, אבל הוא עשה את זה כמו שצריך, הוא עשה את זה טוב. יעקב גם לא כזה חלק, גם הוא יש לו מידות לא הכי חלקות, ובכל זאת הוא יושב כל היום, איש תם יושב באוהלים, עוסק בתורה, גם ברוך יהיה. מגיע לו הברכות, ליעקב מגיע הברכות. ואז יצחק אומר לעשיו, זהו זה, אתה הפסדת את הברכות. אם אתם רוצים לשמוע באותו הקשר, גמרא מאוד מעניינת. יש גמרא במסכת תענית שיודעים אותה, אבל לא מבינים אותה. הגמרא שמה מספרת על רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי. רבי אלעזר הגדול, אתם יודעים מה מסופר עליו בבבא מציעא, בפרק הסוחרת הפועלים? מי זה היה רבי אלעזר ורבי שמעון? הוא היה מזמין לעצמו איסורים, הוא אמר ריבונו של עולם תן לי איסורים, והאיסורים היו באים אליו בלילה, וביום הוא היה אומר תלכו איסורים ממני. לא ניכנס שם לכל הסיפור, אבל זה מדהים. מי היה רבי אלעזר ורבי שמעון? הגמרא מספרת שיום אחד הגיע בין הזמנים, רבי אלעזר ורבי שמעון בא ממגדל גדור, הישיבה שלו הייתה בגדרה, במגדל גדור. הוא הולך בדרך והלך לפוש קצת ליד הים, נוסע על חמור. פתאום הוא רואה איזה מכוער, פנים מכוערות, ככה הגמרא מספרת, ראה בן אדם מכוער. הוא אומר לו, כמה מכוער אתה? אותו בן אדם, אותו בחור שאומרים לו, כמה מכוער אתה? נפגע, הסמיק, נפגע דמקי נשמתו ואומר לו, לך אל היוצר שעשני. שומע את זה רבי אלעזר ורבי שמעון ואומר, אוי ואבוי, מה עשיתי? פגעתי בבן אדם. הוא אמר דברים נכונים. הוא אמר לי, לך אל היוצר, הוא לא אשם. מיד התחיל לבקש ממנו סליחה ולהתחנן שיסלח לו, והוא לא מסכים. הוא כל הדרך עד שהם נכנסו לתוך העיר, הוא מנסה לרצות אותו והוא לא מוכן בשום אופן. הם מגיעים לעיר, יוצאים בני העיר לקראתו, לקראת רבי אלעזר ורבי שמעון, ואומרים לו, והוא אומר להם, אותו בן אדם מכוער, אומר להם, מה אתם יוצאים לקראתו? הם אומרים לו, מה זאת אומרת? זה רבי אלעזר ורבי שמעון, אחד מגדולי הדור העתיד. הוא אומר להם, לא, אל תקבלו אותו, הוא לא יודע להתנהג. אתם לא יודעים מה שהוא עשה. שאלו אותו, מה קרה? סיפר להם. אמרו לו, בכל זאת, תסלח לו, כי זה רבי אלעזר ורבי שמעון. ומספרת שם הגמרא שבאמת הוא אמר, אני מוכן לסלח לו, ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן. מיד נכנס רבי אלעזר ורבי שמעון לבית המדרש ודרש, לעולם יהיה אדם רך כקנה, שבגלל שהקנה הוא רך, זכה שיעשו ממנו ספרי תורה, תפילין ומזוזות. וכאן צריך להבין, רבי אלעזר ורבי שמעון, גדול הדור, רואה בן אדם מכוער ואומר לו, כמה מכוער אתה? איך ייתכן דבר כזה? איזה מין התנהגות זאת? אדם פשוט לא יתנהג בצורה כזאת. הוא ככה יתנהג? אז כבר אומר שם המהרש"א שהכוונה היא, הוא ראה אותו שהוא מכוער במעשים. ובואו נפתח את זה קצת ותראו גם את ההמשך מה שלא אומר המהרש"א. הוא הולך ברחוב ורואה איזה שבבניק משתולל. בחור מופרע, פלא אדם. זורק אבנים על אנשים, זורק אבנים על חנויות, צועק לו, מה זה ההתנהגות המכוערת הזאת? כמה מכוער אתה? מה יהיה איתך? מסתכל אותו בן אדם, אותו בחור, אותו שבבניק, מסתכל על רבי אלעזר ורבי שמעון, הוא ידע שזה רבי אלעזר. הוא אומר לו, לך אל היוצר שעשה אותי. מה הוא אמר לו? הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה חושב? אם אני הייתי גודל בבית של רבי שמעון בר יוחאי, בבית שלכם, ואתה היית גודל בבית שלי,
לך תראה מי זה אבא שלי. היוצר זה לא הכוונה הקדוש ברוך הוא. היוצר זה אבא שלי. לך תראה באיזה בית אני חי, מי זה ההורים שלי. אם אני הייתי גודל, נולד בבית של רבי שמעון בר יוחאי, גם הייתי יוצר רבי אלעזר. אתה חכם גדול, אתה צדיק, אתה יודע ללמוד תורה, למה? כי אבא שלך זה רבי שמעון. בוא נראה אותך, לך אל היוצר שעשה אותי, נראה איך אז היית גודל. אני לא גדלתי אצל אבא שיודע לחנך. אני גדלתי בבית קשה, אנשים קשי יום, אבא עצבני, צעקות, מכות, לא יודעים לחנך ילדים. לכן יצאתי כמו שיצאתי. מה אתה רוצה ממני? וכך הוא לא מוכן, ורבי אלעזר שומע את זה ונבהל, הוא אומר, הוא צודק. מה אני מחזיק טובה לעצמי? חוכמה, נולדתי בבית של רבי שמעון בר יוחאי. מי לא היה יוצא רבי אלעזר אם היה נולד בבית של רבי שמעון? הוא מנסה לבקש ממנו סליחה והוא לא מוכן להתפייס. עד שבני העיר ביקשו סליחה בשבילו, והוא מוכן להתפייס, ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן, שלפני שאתה בא לצעוק על אנשים ולהוכיח אנשים, תחשוב מאיפה זה בא. אל תבוא ותוכיח ותחנך נערים ואנשים אם אתה לא מבין באמת לנפש שלהם, לנפש של הבחור ושל הנער. אתה בא לצעוק על מישהו, תבדוק קודם כל מאיפה זה בא, ותחנך אותו לפי צורתו, לפי דרכו, באמת תדע איך להביא אותו אל המוטב. מיד דרש רבי אלעזר ברבי שמעון ואמר, לעולם יהיה אדם רך כקנה. הוא לא התכוון לעצמו. הוא התכוון להגיד, לעולם אדם רוצה לחנך את ילדיו, לא יעשה את זה בקשיחות, לא יעשה את זה ברודנות, אלא תהיה רך לילדים, תהיה נעים, ואז ככה תצליח להוציא מתחת ידך ספרי תורה, תפילין ומזוזות, ילדים כמו ספרי תורה. בעצם הגמרא הזאת מלמדת אותנו פרק בחינוך. האדם שרוצה לחנך את הילדים לעשות את זה ברכות, בנועם, באהבה. הנושא של חינוך צריך ללמוד מיצחק. מה זה ילדים? איך להתייחס לילד? גם לילד שהוא היפראקטיבי, זה לא משנה. צריך תמיד לדעת בחום, באהבה, לגדל את הילד בצורה נכונה, לא בקשיחות, כמו שאמר רבי אלעזר ורבי שמעון, לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואז נזכה שכל הילדים יהיו, גם ברוכים יהיו.